שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigorן.tv. אנו ממשיכים בספרם של חינוך מתמטי, קשרים והקשרים חלק 10, הגענו לעמוד 123. בסרטון זה אפתור את תרגיל מספר 4 על כל סעיפיו. ההוראה היא פיתרו את התרגילים הבאים במחברותיכם. מי שחושב שהוא מסוגל לפתור את התרגילים האלה בכוחות עצמו, אז הוא כמובן מוזמן לעצור את הסרטון ולהתחיל לפתור. אם אתם נתקעים באחד הסעיפים או רוצים לבדוק את התשובות, אתם מוזמנים להתקדם לשאר הסעיפים. אוקיי, בואו נתחיל. יש לי 3 מיניות פחות רבע, אני שם לב ש4 מוכל ב8, אז המכנה המשותף יהיה למעשה 8. נכין כאן את הקווי שבר כמו שהראיתי לכם בסרטונים הקודמים, ונכתוב מיד שמיניות. את 3 מיניות מיד נעתיק, כדי לא להתבלבל או משהו כזה, ועכשיו את רבע אנחנו נחשוב איך אנחנו מרחיבים. מ-4 ל-8 כופלים ב-2, אז גם את המונה אני כופל ב-2, אמרתי לכם שכך אני כותב, רושם לוחסן ואז כפול 2, 1 כפול 2 זה 2, ו-3 פחות 2 זה 1, אז קיבלתי שמינית. הלאה, נכין את הקווי שבר, ניסו לחשוב בינתיים מה המכנה המשותף של 3 ו-7. אני שם לב ש3 ו-7 הם מספרים זרים, אין ביניהם גורם משותף כלשהו ששניהם מתחלקים בו. אז אני כופל את 3 ב-7 ומקבל 21, זה בעצם המכנה המשותף. ואז למעשה את הביטוי הראשון אני מרחיב פי 7 ואת השני פי 3. 2 כפול 7 זה 14. 4 כפול 3 זה 12, ו-14 פחות 12 זה 2, אז התשובה היא 2 חלקי 21. לגבי 6 ו-4 אני שם לב שכן יש גורם משותף, שניהם מתחלקים ב-2. אז מה שאני בדרך כלל עושה, אני מסתכל על המספר הגדול מביניהם, זה 6, אומר 6 לא מתחלק ב-4, מתחיל לחשוב על כפולות של 6. 6 ועוד 6 זה 12, 12 בהחלט מתחלק ב-4, אז 12 הוא המכנה המשותף. מכין לי כאן קווי שבר, פחות קו שבר שווה לקו שבר, ובמכנים אני מיד כותב 12. מ-6 ל-12 אני כופל פי 2, מ-4 ל-12 אני כופל פי 3, ואז 5 כפול 2 זה 10, 1 כפול 3 3, ו-10 פחות 3 זה 7. באופן דומה נסו לחשוב מה המכנה המשותף של 6 ו-9, המכנה המשותף הקטן ביותר רצוי. אז אנחנו מסתכלים שוב על המספר הגדול שהוא 9. 9 לא מתחלק ב-6, אז אני חושב על כפולות של 9. 9 ועוד 9 זה 18. 18 בהחלט מתחלק ב-6, אז 18 הוא המכנה המשותף. ואז מ-6 להגיע ל-18 אני צריך להרחיב פי 3, ומ-9 ל-18 אני ארחיב פי 2. 3 כפול 3 זה 9, ו-1 כפול 2 זה 2. 9 פחות 2 זה 7. אז קיבלנו 7 חלקי 18. סעיף ה'. שם לב מיד ש10 מתחלק ב-5, אז המכנה המשותף הוא כמובן 10. נכתוב כאן 10, 10 ו-10. את 9 עשיריות מיד אני מעתיק, ואז אני שם לב שאת 3 חמישיות אני צריך להרחיב פי 2. 3 כפול 2 זה 6, ואז 9 פחות 6, 3. 3 עשיריות אני כמובן לא יכול לצמצם, אז אני משאיר כך את הפתרון. הלאה, תרגיל הבא. ,12 ו-8. 12 לא מתחלק ב-8, 12 ועוד 12 זה 24. 24 בהחלט מתחלק ב-8, אז אני כותב מיד ש-24 הוא המכנה המשותף הקטן ביותר.
את השבר הראשון אני שם לב, אם אני רוצה מ-12 להגיע ל-24 אני צריך להרחיב פי 2, ומ-8 ל-24 אני צריך להרחיב פי 3. 11 כפול 2 זה 22. 3 כפול 3 זה 9. 22 פחות 9 זה 13. הלאה. 9 עשיריות פחות 2 שליש. נסו לחשוב מה המכנה המשותף בזמן שאני מכין את השברים. שם לב ש10 לא מתחלק ב3. 10 ועוד 10 זה 20, עדיין לא מתחלק ב3, ועוד 10 זה 30. אני רואה ש10 כפול 3 זה גם 30, אז אני יודע שבעצם המכנה המשותף הוא 30. את השבר הראשון אני ארחיב פי 3 ואת השני פי 10. 9 כפול 3, 27. 2 כפול 10 זה 20. 27 פחות 20 זה 7. הלאה. יש לי כאן 4 עשיריות ורבע. נסו לחשוב מה המכנה המשותף. אוקיי, 10 לא מתחלק ב-4. 10 ועוד 10 זה 20. 20 בהחלט מתחלק ב-4, אז המכנה המשותף הוא 20. את הביטוי הראשון אני צריך להרחיב פי 2, ואת הביטוי השני מ-4 ל-20 אני צריך להרחיב פי 5. 4 כפול 2 זה 8, ו-1 כפול 5, 5. 8 פחות 5, 3. אז הפתרון הוא 3 חלקי 20, ואי אפשר לצמצם. אז זהו, זה היה תרגיל מספר 4, ודאו שהכל ברור. אם יש שאלות אנא שאלו אותי, ואם הכל ברור אני אשמח כמובן לקבל מכם תגובה שהכל ברור. היוו לטבלת המעקב שלכם וסמנו את תרגיל 4, וכרגיל כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את אתר benigorן.tv. לכל המכרים שלו אנחנו נודה לו מאוד, תודה ולהתראות בהמשך.